בוקר טוב. כן, אז אנחנו בסימן ריש חט, וכפי שאמרתי, הסימן בעיקרו נועד לברכה האחרונה. ברכת המזון למדנו בסימנים הקודמים, אבל ברכה האחרונה, ברכה מעין שלוש, אחר כך גם עוד ברכה אחרונה כמובן, אבל כאן אנחנו מגיעים באמת לברכה האחרונה. אמר לי אביי, כותב אותו, אמר לי אביי לרב דימי, ברכה אחת מעין ג' מהי היא? אמר לו על חמשת מינים מאומר, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, ונעקוב אחרי הנוסח, על המחיה ועל הכלכלה, ועל תנובת השדה, ועל ארץ חמדה טובה ורחבה, שרצית ונחלת על אבותינו לאכול מפריה ומשובה מטובה, רחם השם אלוקינו על ישראל עמך ועל ירושלים עיריך, ועל ציון משכן כבודך, ועל מזבחיך ועל היכלך, ובני ירושלים בעיר הקודש במהרה בימינו, ועלינו לתוכיו ושמחנו בה, יש נוסחאות שמחנו בבניינה, ותכף נראה גם על המשך, ולא ונאכל מפריה ונשבע מטובה, גם הטור מוחק מעל זה, כי אתה השם טוב ומיטיב, ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה, טוב ומיטיב, אצלנו אנחנו אומרים, טוב ומיטיב, הכל ונודה לך וכו'. כל זה בא בדיון במשך הטור, ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה, ועל הכלכלה. על הכלכלה. הטור אומר צריך לחתום גם על המחיה וגם על הכלכלה. ומסביר הטור, ברכה מעין שלוש, אומר הטור זה בעצם ברכה מעין ארבע, על המחיה ומעין ברכת הזן, על ארץ חמדה ומעין ברכת הארץ, רחם מעין בוני ירושלים, כי אתה השם טוב ומטיב, מעין ברכת הטוב והמטיב. אז אם כן זה ברכה מעין ארבע, לא מעין שלוש. וכתב הרמב״ם ז"ל, יש שאין אומרים כי אתה השם טוב ומטיב, שלא תקנו אלא מעין שלוש. ומי הוא ישנו בכל הנוסחאות, וקוראים אותה מעין שלוש, אבל פי שתקנו המעין דלת, שאין קוראים אותה אלא שם ג' שהוא דאורייתא. זאת אומרת, קודם כל הטור מביא פה את הנוסח ועוד אחר כך, כן, אז נקודה ראשונה, כפי שאמרתי, פירות, כתוב בספר המצוות, שיש לומר אחר כי אתה השם טוב ומיטיב לכל, ונודה לך על הארץ ועל המחיה, ובשל פירות העץ וכו'. וכתב עוד, ויש אומרים, ונאכל מפריה ונשבע מטובה. ואין לאומרו, אומר הטור, שאין לחמוד הארץ בשביל פריה וטובה, אלא לקיים מצוות התלויות בה, עד כאן, ובהלכות גדולות ישנו, ואדוני ירוזל, לא היה אומרו, וגם לא היה אומר ונודה לך על הארץ ועל המחיה. כלומר, נוסחה בעצם מורכבת ומשולבת. לא נבוא לפרט כל דבר ודבר, רק נראה נקודה ראשונה. נקודה ראשונה שהטור אומר לחתום על הארץ ועל המחיה ועל הכלכלה. מביא הבית יוסף, כותב הבית יוסף, ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה. לשון זה כתב רבינו משה, הרמב"ם, וכן תופס הלכות גדולות עיקר, לחתום על הארץ ועל המחיה, ולא על המחיה ועל הכלכלה. אז קוריוז רק בחוץ לארץ, בישיבת מיר, היה ספקות, תכף נראה פה בעריכות בשער הציון, במשנה ברורה, ואז מחותני שמעתי לא פעם, חותני הרב בורשטיין זצ"ל, שהיה תלמיד מובהק של ישיבת מיר, שהוא היה אומר, ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה ועל הכלכלה, הרב היה אומר לא להגיד. אחר וזה בסוף, אז עכשיו, על הארץ ועל המחיה, הרב היה אומר לא להגיד. היה אומר זה ביידיש, כי ככה זה, אבל הרב אומר, זאת אומרת, אומר על המחיה ועל הכלכלה, אבל הרב אומר לא להגיד. אז השאלה איפה לשים את הנקודה. טוב, זה כבר זה. אומר עליה המשנה ברורה. גם המשנה ברורה מביא את הנוסח, ואומר על הארץ ועל המחיה. ונקראת ברכה זו מעין שלוש, לפי שיש בה מעין שלוש ברכות, אני קורא במשנה ברורה, ראינו ברכת הזן וכולי, כל מה שראינו בטור. ונגד הטוב והמיטיב שהיא ברכה, ברכה רביעית, ולכן אומרים כי אתה השם טוב ומיטיב לכל, כן. ואף על פי שיש בברכה זו מעין ד' ברכות, נקראת מעין ג', שעיקר ברכת המזון מן התורה הם רק ג' ברכות וכולי. כן, אומר בשער הציון, הנה, אף על פי שבמגן אברהם מסיים בנוסח הברכה, ברוך אתה השם על המחיה ועל הכלכלה, וכמו שהובא נוסח זה בטור ועבוד רהם, לא את הכתיב. וכבר כתב הבית יוסף על דברי הטור, שמהלכות גדולות זה הרמב״ם, הוא סמג, מוכח בעדיה שלא לחתום רק בעל, הארץ, בעל המחיה. וכן הוא גם כן נוסחת תריף והראש. וכמו שאני נוהג לומר תמיד, כשרואים משנה ברורה, חושבים משנה ברורה. המשנה ברורה מביא, נספור כמה פוסקים, מביא המשנה ברורה שאומרים על הארץ ועל המחיה ולא על הכלכלה. אז בית יוסף מזכיר את העריף והראש, כן.
והסמג, כן, הרי והראש, וכן נמצא בשם רבינו חננאל, ובא בשיבולי הלקט, ואור זרוע, וכן נביא בשיבולי הלקט בשם רשי מספר הפרדס. לרשי יש שני שרים של תלמידיו של רשי, ספר הפרדס וספר האורה, האורה זה מלקט, וספר הפרדס, תלמיד רשי, רבינו שמחה, תלמיד רשי. וכן כתב הריאז שנוסח זה עיקר, וכן הוא ברוקח וכל בו ורבינו ירוחם, וכן משמע בחידושי רשב"א. אז כמה פוסקים הביא המשנה ברורה להגיד על המחיה ולא להגיד על הכלכלה, כן. ותמהני על המגן אברהם והלבוש שהעתיקו נוסח הטור שהיא דעת יחידה, הוא כבר השיג עליה בית יוסף. והנה היא באמת לספר מקור חיים להגאון מליסה, רבי יעקב מליסה, כתב שטעות סופר במגן אברהם מה שיאמר על הכלכלה, וגם בספר מעשיריו של הגר"א והנגוד אגם משמע שלא יאמר על הכלכלה. והנה ביד אפרים ראיתי שמצדד קצת לאומרו ונשאר בספק מחמת שראי זה מעתיקים שהעתיקו הנוסח גם מגן אברהם ולבוש. וברור אצלי, אומר המשנה ברורה, שאילו ראו כולן ראשונים, לא היה אצלם שום ספק בדבר, וכן בסידור הגרז, נוסחתו רק על המחיה. המשנה ברורה פה יוצא בתוקף. שאלה, מי זוכר מה, איך אומרים בנוסח שלהם? נוסח ספרדים למשל. איך אומרים בנוסח ספרדים? גם אומרים על הכלכלה, כן. בסידורים האשכנזיים, הפחות מדויקים כתוב על הכלכלה. בעולת ראייה, מסיימת על הארץ ועל המחיה, ומזכיר את המקורות לזה, ולא על הכלכלה. ומי שרוצה יכול להשתמש באותה עצה שלמדו בישיבת מיר, על הארץ ועל המחיה ועל הכלכלה, הרב היה אומר לו להגיד. אז כל אחד כדרכו. בכל אופן, צריך להבין גם מה ההתנגדות הגדולה עם המשנה ברורה, שהוא היה די חמור להגיד על הארץ ועל המחיה. אנחנו פותחים, פותחים בברכה, כן פותחים על הארץ, על המחיה ועל הכלכלה ועל תנועת השדה. אז מסבירים שבעצם עיקר הברכה היא הברכה, כמו שאחר כך יש על תנועת השדה ועל ארץ חדרה טובה, כלומר יש רשימה שלמה שאנחנו מודים. אבל המחיה זה הדבר הכולל את כולם. כולל גם כלכלה וגם תנועת השדה ועל ארץ חדרה טובה. זאת אומרת, זה על המחיה, זה ברכה כוללת. ולכן ההתנגדות של המשנה ברורה היא לא להזכיר פרטים בחתימה. בחתימה להזכיר את הכלל על הארץ, על המחיה, שזה הכלל, וכל שאר הפרטים, שוב, אני אומר, הנוסח הוא על הארץ, על המחיה ועל הכלכלה ועל תנועת השדה, אז למה לא חותמים, ברוך אתה השם על הארץ, על המחיה ועל הכלכלה ועל תנועת השדה ועל ארץ ועל התורה וחווה וכו'. כי זה כבר פרטים, שכולם כלולים בתוך על הארץ ועל המחיה. לכן, אומר, לא להגיד, כן, וכל אחד ימשיך כנוסחאו וזה בסדר. כן. יש פה רק עוד נקודה שכדאי להעיר, אני אומר, הנוסחאות בעצם אין מה לעמוד, אבל נקודה מעניינת שהטור אומר, מביא דעות, אם אומר על תנועת השדה, ושוב, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל הטור, שוב, מה שקראנו קודם, כתב עוד, אומר הטור, ויש אומרים, ונאכל מפריה ונשבע מטובה, ואין לאומרו, שאין לחמוד הארץ בשביל פריה וטובה, אלא לקיים מצוות התלויות בה, על נאכל מפריה ונאכל מפריה ונשבע מטובה בשביל זה, זה. אז נכון שיש גמרא בסוטה שהגמרא אומרת וכי מפני מה נתאבה משה רבינו להיכנס לארץ ישראל וכי לאכול מפריה הוא צריך ולשבוע מטובה הוא צריך. זאת אומרת זה בסיס שלא בשביל זה אנחנו נכנסים לארץ בשביל לאכול מפריה ונשבוע מטובה. אז זה הגמרא בסוטה סוף פרק ראשון דף י"ד בסוטה. בכל אופן, אז יש ספקות, כן, נאכל מפריה, ובית יוסף גורס פה אחרת ומפלפל. בכל אופן, הבח כותב, ונאכל מפריה ונשבע מטובה, אין לאומרו, תימה. מה זה אין לאומרו? ונאכל מפריה ונשבע מטובה. הלא קדושת ארץ הנשפעה, מקדושת הארץ העליונה היא נשפעת. זאת אומרת, יש לנו ארץ ישראל, אבל יש לנו ארץ ישראל שלמעלה, כן? גם בפירותיה שיונקים מקדושת השכינה השוכנת בקרב הארץ. כי על כן הזהיר ואמר בפרשת נשא, לא תטמא הארץ, עוד מביא פה באריכות. כן, כבר אם נסתלקה שכינה, אז נסתלקה מן הטומאה שטימאתם אותה, ואז אני מסלק שכינתי מתוך בני ישראל, ולפי שהשכינה שורה בעיני באוכלה מפירות היונקים מטומאת הארץ, נסתלקה השכינה. כי כשהטומאה נכנסת עם אכילת פירות בדור בני ישראל, יוצאת כנגדה, יוצאת הקדושה. על כן, ניחא, שאנו מכניסים מברכה זו ונאכל מפריה ונשבע מטובה. כי באכילת פירותיה,
אנו ניזונים מקדושת השכינה ומתאורתה ונסבע מטובה. ואכילת פירותיה, אנחנו עכשיו הבח, הוא אוהב ארץ ישראל גדול, וזה אחת הדוגמאות. אז יש גם הבח, ואחריו החתם סופר, שמזכיר בהרבה מקומות, אז כאן זה אחד מהמקומות שרואים שהבח מאוד מאוד העריך את קדושת ארץ ישראל, הוא אמר, קדושת ארץ ישראל יונקת מהקדושה דלמעלה, ולכן לומר לנוכל מפריה כן. אז מעכשיו, כל פעם שאנחנו לוקחים איזה פרי, תפוז, תפוח, אוכלים משהו, גם מהפירות האלה שנותנים לנו פה בתרומות, וברוך השם יש שפע גדול, ראיתי שכבר החברים כבר נמנעים מלאכול מרוב שפע, ברוך השם, נוכל, נזכיר את דברי הבח, שאנחנו נהנים מהקדושה העליונה של ארץ ישראל, שיונקת מהקדושה הזאת, כן. טוב, להיום, לעמוד כאן, בעזרת השם, נמשיך מחר.